שמי זיווה חיה, גרתי בניו יורק 12 שנה, עברתי ניתוח קיצור קיבה בישראל לפני 13 שנה והניתוח לא הצליח. כשעברתי לגור בניו יורק אז החלטתי לחזור שוב על הניתוח כי היה לי קצת סיבוכים בבטן. נכנסתי לחדר ניתוח כמובן, יצאתי מחדר ניתוח, שמים בדרך כלל לחדר התוששות. בדרך כלל מוצאים אחרי שעתיים מחדר התוששות. אותי המשיכו שם 12 שעות בחדר התוששות. ואז לוקחים אותי לחדר צילום ונותנים לי לשתות חומר לראות איך הקיבה פועלת. אז מגלים בצילום שעשו לי חורים בקיבה. כל מה שאכלתי ושתיתי יוצא כמו בלון שיש לו חורים, יוצא החוץ מהקיבה לתוך חלל הבטן. אז הם קוראים לבעלי, אומרים לו לבוא דחוף, צריך לעשות ניתוח, לנסות לתקן את החורים. לוקחים אותי לשוב לניתוח מספר 2. אחרי הניתוח מספר 2 שם אותי במחלקה טיפול נמרץ, שם הוקדשתי כבר כצמח. היו לי כ-100 ומשהו מנות דם. שומעת את בעלי, אומר לי הכל יהיה בסדר, אל תדאגי, אבל אני לא יכולה להגיב. פשוט מאוד שוכבת ולא יכולה להגיב. אחרי יומיים התקשרו שוב לבעלי, אומרים לו תשמע תבוא דחוף, צריך לקחת שוב לחדר הניתוח. אז בניתוח השלישי שוב פעם לוקחים אותי, והניתוח לא הצליח. כל זה קורה תוך כמה ימים. כעבור יום עוד פעם מתקשרים בשלוש בלילה, אומרים לבעלי תבוא מהר, יש לה כמה דקות לחיות, אם אתה לא מגיע תוך כמה דקות, אתה לא תראה אותו. אז מכניסים אותי לחדר ניתוח מספר 4. אז בדרך שלפני שנכנסתי לחדר ניתוח מספר 4, הרב הוסיף לי את השם חיה, קוראים לי רק זיווה. עכשיו השם של זיווה חיה. והרופא אמרו לו, תשמע, אנחנו ניקח אותה מפה מהחדר הזה לחדר הניתוח, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אבל כנראה ששם כבר היא לא תהיה. אז עדיף שלפחות נעשה ניתוח, נראה מה קורה. בניתוח הרביעי אני מרגישה זרמים מכפות הרגליים. זה מתחיל לעלות לי למעלה למעלה, כאילו שתופסים אותי ומרגישה שהנשמה יוצאת דרך המחיריים. ואז אני רואה את הגוף שלי למטה בחדר הניתוח, כולי דם, כולי פתוחה, ואני רואה את הרופאים, מנסים לעשות אותי עם בקות חשמל, מנסים לתת לי נשימות שם והכל, שום דבר, המכשיר מראה כמו שבן אדם מת. כאן אני מרגישה כמו מגנט מושך אותי, אני מרגישה שאני נכנסת למקום כמו מנהרה שחורה, ובסוף יש כזה מין אור חזק. אז יצאתי דרך הבור הזה, ואז אני נכנסת לעולם גדול. אני זוכרת שעברתי דרך השערים, לא נכנסתי בפנים שאף אחד לא יתאה במה שאני אומרת, אלא עברתי דרך גן עדן לגיהנום. בצד השני שלא ראיתי שום דבר, הכל שחור, רק הרחתי את הריח של הגיהנום. ושוב, אני נמשכת אז, כמו שאמרתי, לתוך העולם הגדול, ושם אני רואה את הדיינים יושבים, ואז מתחילים לשפוט אותי, מתחילים להראות לי את כל העבירות שעשיתי. תראו לי, מגיל 12, איך שהלכתי לבוטיק וגנבתי בגדים, הכנסתי לתוך תיק, איך שעשיתי גזל עם כרטיסי אשראי, טלפון שהייתי עושה בניו יורק ולא שילמתי של עשרות אלפי דולרים, ציפורניים שגזזתי וזרקתי על הרצפה, עד היום הראו לי איפה זה נמצא. משהו נראה, תראו לי אפילו דברים שביני לבין בעלי, כמו שלמשל כל זוג רב ויש ויכוחים בכל בית, אז אני מבחינתי תמיד לא עניתי לבעלי. הוא אומר לי, אבא שלך או אמא שלך, אבל בלב שלי הייתי אומרת לו, אמא שלך או אבא שלך. אז את המחשבה הזאת החשיבו לי כמעשה. במיוחד הראו לי על גזל, על העניין של גזל, שזה הכי הרבה החמירו בי. אז התחלתי לבכות להם, אמרתי להם, בבקשה, אני רוצה לחזור למטה, יש לי 3 ילדים, יש לי בעל, אני צעירה, אני רק בת 27, אז אני מוכן לעמוד פעם, בבקשה, בבקשה, תחזיר אותי את המחד שלי, אמרתי את המילה, אני מבטיחה שאני אחזור בתשובה שלמה, ולספר את הסיפור הזה ברבים, קידוש השם, רק אז באמת תחזיר אותי. אחד הדיינים שקם, ושישר זיהיתי אותו, שהנשמה שלי הרגישה מי זה, זה היה בן השפעי. שהוא קם, והוא אמר, אוקיי, יש לך זכות, ולחזור חזרה. באמת אז חזרתי למטה. לפני שנכנסתי לגוף שלי עדיין הייתי מרחפת בחדר ניתוח, רואה את עצמי מוטלת, רואה שאיך שמנסים להוציא לי את כל המכשירי ההחייאה, התחילו לחסות אותי בסדין, הרופאים כבר התחילו להתלבש להוציא את הבגדים של הניתוח, ואז פשוט כמו מין וקום כזה נכנסה בי הנשמה חזרה דרך המכנריים, ואז המכשיר של הלב פשוט מתחיל צפצף ישר, הרופאים קפצו אליי והתחילו להמשיך בטיפול. אחד הרופאים יצא משם ואמר לרב ולבעלי, זה נס, זה נס, הוא אמר את זה בעלי את עצמי ריקול, אני לא יודע מה עשיתם, מה קורה פה, אנחנו לא מבינים. הייתי במשך 45 דקות במעבד. חזרתי לעצמי, כמובן הנשמה חזרה בפנים. מבחינת המדע הם יודעים שכמה שניות אחרי מוות שלא מגיע חמצן למוח, אז יש איזה דם במוח.
פשוט הם לא הבינו איך אני עדיין בהכרה, הם היו בהלם, ככה כל הבית חולים בא לי כל שנייה. יש לי פה את כל הסיכומי מחלה, מה שקרה לי, אימותים של מה שקרה לי מוות קליני, מקום, באנגלית, בעברית. עד שלא אמרתי את המילה, אני מבטיחה שאני אחזור בתשובה שלמה ולספר את הסיפור הזה ברבים קידוש השם, רק אז באמת אחזיר, אחזיר, אחזיר.